שאול! וואו. שאול! שקט! אתה לא רואה שאני מנסה להתחבר לעצמי? כבר 10 שנים אני כאן, כולי בהשראה, מרחק מתרועת הזרקורים ומחפש אותי. אפילו החלפתי את השם. ישבתי בגימטריה, נגעו לי במצח, ויצא עוד פעם שאול. עדיין לוקח לי זמן להתרגל, אבל אם קוראים לי שאול כמו קודם, אני לא מסתובב. שאול? שאול, זה נכון שאתה עושה קאמבק? אני עושה קאמבק? השתגעתם, חס וחלילה. אני לא נוגע בשטויות האלה. שאול, אומרים שפנית לדפי זהב כדי שיבנו לך אתר באינטרנט. מה, כבר ימצאו את האינטרנט? שככה יהיה לי טוב, אני מקדים את זמני. תמיד ידעתי שאני נביא בעירו. בכל אופן, אני לא יכול לאשר או להכחיש, החמניות זה חזוי ואני בסוביודיצה. אז צא לי בבקשה מהצ'קרה, וקח איתך את כל הפרפצים שלך. וואו. לאן אתם הולכים? מה קרה? מה, אתם לא פרפצים? אם אומרים לכם ללכת, אתם הולכים? אם מגרשים אתכם, אתם מתגרשים? תתקיפו! אתם יודעים מה? יש לי סקופ בשבילכם. אני בלי תחתונים. אני לא יודע מי שתל את זה פה.